היי, קניצה שאול, אני כל כך מתרגשת. יש עונה חדשה לצילי קסם, עם נגנים, עם רקדנים ותלבושות מרהיבות. מה אני עושה במסעדה איטלקית? ברור, זאת המוסיקה המשגעת של רוסיני. הוא היה שף מעולה, לא פחות ממלחין נפלא. הוא היה איש מצחיק שכתב המון אופרות במהירות מסחררת. אני כל כך מתרגשת להתראות בצילי קסם. ביי!